היי, שלום חברים. אני אעשה את זה וידאו קצר על איך אני מנקה את ה... יש לי פה איזה זבוב. איך אני מנקה את המקטרת אחרי שאני מסיים לעשן בה. יש לי פה את דוקטור פלאם רודיזיאן הנהדרת שלי. סיימתי הרגע לעשן פיטרסון אייריש אוק. לצערי הוא נגמר לי. היה העישון האחרון שלי. נתתי לה גם קצת להתקרר, חצי שעה בערך, היא קרה. וזה מאוד חשוב, לקרר את המקטרת לפני שמתחילים לנקות אותה. אז מה התהליך שלי? אני קודם כל, כמו שאתם רואים, קצת, נראה אם רואים משהו. בוא נראה, לא רואים כלום, אבל אין כלום. אם כל מה שיש זה... אפר, קצת אפר, אז מה שאני עושה, אני לוקח את המנקה מקטרות שלי, לוקח את הפוקר, ובעדינות, בעדינות, קטע אפר. אחרי שראיתי שבאמת כל האפר יצא, אני שופך אותו ל... איזשהו מאפרה שיש לי כאן וזה פחות יותר המצב, נראה אם אפשר לראות את זה. קושי רואים, באמת לא נשאר שום דבר חוץ מאפר מסביב. הדבר השני שאני עושה, כמובן, כל, גם השנק וגם הסטם, ממש נעימים למגע, קרים, אז אני מפרק, תמיד בסיבוב. יש לי, תמיד שאני מעשן, יש לי מפית נייר. את המפית, עם המפית אני מנקה. קודם כל, אתן איזשהו ניקיון קטן ממש לחיבור. ואני לוקח, מנקה מקטרות. ומתחיל להכניס אותו מהפייה. פנייה פנימה בצורה כזאת. קודם כל אני נותן קיון, לוקח קצת, מנקה עוד קצת, לוקח עוד טיפה, מנקה ככה עד שהצד השני יוצא. אתם רואים, יוצא כבר הצד השני. הנה, ואז רואים איזה לכלוך יצא, ואז אני לוקח את הצד השני ונותן ניקיון די טוב, כאשר אני מנסה לנקות את החלקים הפנימיים שנמצאים בחיבור. שם יש בדרך כלל הכי הרבה לכלוך. נותן ניקיון, וזה מה שיצא לי בינתיים. Okay? נשים אותו בצד, תכף נשתמש בו עוד פעם. אז זהו, הסטם נקי בינתיים, שים אותו בצד וניקח את הבאדי, ניקח את הגוף של המקטרת. אחד הדברים הראשונים שאני עושה, אני לוקח את החלק הנקי יחסית, מכניס אותו לפנים, ותוך כדי סיבוב, אני לא יודע אם אפשר לראות את זה, אבל תוך כדי סיבוב אני מכניס ומוציא תוך כדי סיבוב, עד שבאמת לא נשארים כל מיני חלקים, גדולים. זה, ככה זה נראה אחרי, זוכרים? זה היה נראה, זה היה ממש ממש נקי. עוד פעם, בסיבוב, מסתכל לתוך הבור ואני רואה את המנקה, ממש חשוב. אם אתם יכולים לראים, אפשר להראות משהו. בקושי רואים משהו, אבל ננסה. לא רואים כלום. אני לפחות לא רואה שום דבר. אחרי שניקינו, אני מעביר עם אותו חלק, מעביר בסיבוב בצורה הזאת.
מסביב. בתוך הבור מוריד את כל האפר, ממש את כל האפר, תן כמה מכות עם האצבע ומרוקן. עכשיו תן איזה נשיפה חזקה, ובגדול היא נראית נקייה, אבל עדיין כל החלק בתוך השנק עדיין מלא בלכלוך פה בפנים. אז מה שאני עושה, אני לוקח את המפית נייר, וזה משהו שאני רוצה שתראו איך אני עושה את זה. אני לוקח את המפית נייר, לוקח את החלק השפיצי, ופשוט מגלגל אותו למעין קונוס כזה. עכשיו את הקונוס הזה אני דוחף לתוך השנק, ותוך כדי סיבוב מכניס אותו, כאילו סיבוב ודחיסה, כזה סיבוב ודחיסה. עכשיו שומעים את הקליקים האלה? זה אומר שהוא נוגע בעצם בפנים, וכנראה גם מנקה אותו. זה לא עושה שום דבר לעץ, זה רק חורך אותו, רק נוגע בו. עכשיו אני יכול גם לראות, אולי אני לא יודע אם תצליחו לראות את זה, אבל אפשר לראות את השפיץ. בואו ננסה לראות אם אפשר. הנה, רואים משהו. אין את השפיץ של הממחטה מבצבץ מתוך החור. יש מקטרות שזה מבצבץ, יש מקטרות שהחריר הוא קטן יותר, אז זה לא מבצבץ, אבל הסיבוב עצמו עושה איזשהו ניקיון, מנקה ממש טוב את השנק מבפנים. עכשיו, כשאני אוציא את זה, תראו מה יש. שימו לב כמה לכלוך, כמה זפת. כל זה היה בתוך השנק, וזה אחרי אישון אחד. הדבר הבא שאני עושה, לוקח את החלק, זה לא חובה לעשות, אבל מי שיש לו כבר קייק בנויה טוב, הוא לא רוצה להמשיך לבנות אותה או משהו, אפשר לקחת החלק הפתוח יותר של הממחטה, וגם באותה הדרך להכניס, ולעשות איזשהו סיבוב קטן. ממש בעדינות. זה ממש יוצא ממש מעט. עוד פו. עוד פו קטן. וזהו. אני סיימתי לנקות אותה, והיא מוכנה לאישון הבא. ההכנסה כמובן בסיבוב. אותה. זהו. היא נקייה לפעם הבאה. עוד דבר אחד קטן שאני עושה, וזה אני עושה כבר איפה שהמטרות שנמצאות. יש לי מטלית מיקרו, פשוט לוקח, אתם יודעים מה? חכו שנייה, אני אלך להביא את המטלית, נראה לכם מה עוד אני עושה. שנייה. אוקיי, חזרתי חזרה. זו המטלית, כמו שאתם רואים, היא מלאה בעיגולים. שני הכיוונים. מה שאני עושה, אני לוקח את המטלית, נותן איזה ליקוק קטן מסביב, ו... מסובב. באזור הזה מצטבר תוך כדי שון הרבה לכלוך, הרבה זפת, וכדאי לנקות זה מדי פעם. אחר כך אני פשוט לוקח ונקה אותה, נקה את הסטם בצורה טובה. זה, ככה אני עושה לכל מקטרת, כל אישון שאני מסיים, חוץ מהבונס כמובן, ששם אין יותר מדי מה לנקות, מבחוץ אני מתכוון, וזהו, זה התהליך שאני עושה, חלק מהטקס שלי. אז מקווה שלמדתם משהו.
מקווה שנהנתם. ושיהיה לכולנו חג שמח. ביי.